טוב, אז אחרי שדיברנו על מנגנונים סטטיים ודינמיים, אני רוצה לדבר על תת קבוצה של מנגנונים דינמיים. זאת אומרת, שדיברנו על סטטי מול דינמי, עכשיו בתוך דינמי עצמו יש עוד תת קבוצה. איזה תת קבוצה? קוראים לזה דאק טייפינג. דאק טייפינג, נרשום את זה רגע. דאק טייפינג. מה זה בעצם אומר דאק טייפינג? עכשיו שימו לב, זה תת קבוצה של מנגנונים דינמיים. בסדר? זה תת קבוצה של מנגנונים דינמיים. אתה יכול ככה זה מוגדר. ואני אגיד את המילים, ואחרי זה אני אסביר את הבעייתיות. השם מגיע ממשפט מאוד מפורסם, שאומר, if it looks like a duck, and it walks like a duck, and it quacks like a duck, it's a duck. מה שזה בעצם אומר זה שאם הוא נראה כמו... זה לא אלסטי הדבר הזה? אם הוא נראה... שנייה. עכשיו, מה זה אומר בעצם, אם זה נראה כמו ברווז, וזה צועד כמו ברווז, הוא מגעגע כמו ברווז, הוא ברווז. מה בעצם מונח במשפט הזה? המשפט הזה מונח שזה לא באמת משנה אם זה ברווז או לא. זה מה שאני לכאורה מונח במשפט הזה. זאת אומרת, אני לא אכפת לי אם זה ברווז או לא ברווז. בסדר? אם הוא מתנהג כמו ברווז, אז הוא ברווז. כנ"ל אמרו פה אותו רעיון, שמסתדר מאחורי דאק טייפינג זה, שלא אכפת לי באמת מה הטייפ של המשתנה, מה הוא באמת, זה לא משנה לי. מה שמשנה לי זה האם ההתנהגויות שלו הן ברי יישום. מה זה בעצם אומר? זאת אומרת, אם יש לנו למשל איזשהו קלאס דק, לא משנה מה שזה לא יהיה, יש לנו איזשהו פונקציה פו, בסדר? נניח דף פו, שמקבלת איזשהו I או איזשהו N, בסדר? והעין הזה הוא בעצם קורא נגיד קוואק, קוואק ושולח לו את N, אני סתם זורק, ולוק. הוא מדפיס את איך זה נראה. אני סתם זורק, כן? משהו בסגנון הזה. האם זה משנה, האם N הוא באמת ברווז או הוא לא ברווז? לא. כל עוד שאנחנו יכולים להריץ את קוואק על N, אז N קוואקס. ואם אנחנו יכולים להריץ את לוק על N, אז N לוקס. בסדר? בסיפלוסות היו כותבים את זה אולי בסגנון של n נקודה קוואק. בסדר, אנחנו נגיד אפילו שזה משתנה של הפונקציה, או פה זה יהיה n נקודה לוק, בצורה כזאת. האם זה משנה האם n הוא ברווז או שהוא לא ברווז? מה זה משנה? אם אני יכול בזמן ריצה, להריץ את האינטרפייסים או את הפונקציות שאנחנו מצפים שיהיו לנו כאן, אז מבחינתי זה תקף. מה זה משנה מה הטיפוס? זה בעצם השאלה, מה אכפת לי איזה טיפוס? שיהיה טיפוס כזה, שיהיה טיפוס אחר, וזה מעניין. בסדר? זה מה שהם קראו דאק טייפינג. זאת אומרת, אנחנו לא אכפת לנו בדיוק מה הטיפוס של הנתונים, הוא כמובן אמור להיות מוחלט בזמן קימפו, בזמן ריצה כמובן, כיוון שהוא סוג שמשתנה דינמי, וכל עוד שסוג המשתנה אינו משנה, כל עוד שהוא תומך בפעולות אנחנו רוצים לבצע. ואם תסתכלו בכל מיני רפוזיטורים של שפות, אתם תראו שמעצבי שפה מגדירים את עצמם כמו, השפה הזאת היא דאק טייפינג. אתם תראו את המושג הזה נזרק הרבה. פייתון היא דאק טייפינג, רובי היא דאק טייפינג. אתם תראו שהדבר הזה נזרק ממש ממש הרבה, בצורה מאוד מאוד, נקרא לזה, אני גם דאק טייפינג, כי זה שוב, סוג, סוג, סוג של גאווה כזאת. אני לא סתם במנגנות טיפוסים דינמיים, אני דאק טייפינג. עד כאן לכאורה בהגדרה של הדבר הזה.